הגיעה לנו פנייה ממשפחה שנמצאת במצוקה מאוד מאוד גדולה. התריסים, החלונות אצלהם פתוח, הם גרים בקומת קרקע, נכנסים עכברים לתוך הבית, אין להם סמיכות לחורף, אין להם אוכל לשבת. אנחנו בדקנו את כל הנושא הזה, זה המצב האמיתי, יש שם גם ילדים קטנים בבית, לכן אנחנו איתו משתדלים לעזור להם בכל מה שאפשר. ברוך השם, את העניין של החלונות כבר התחלנו לסדר את זה, משתדלים גם להעביר להם אוכל לבית. כל מי שיכול לעזור בזה, מצווה מאוד מאוד גדולה לעזור למשפחה הזאת, שהמצוקה היא מאוד מאוד גדולה. יישר כוח, וזה נחשב פדיון מאוד גדול לעזור להם.